הפתעה. אורי, אורי, אורי. אני לא מאמינה, אין דברים כאלה. אורי, אורי. אתם לא נורמלים, רציני. אין דברים כאלה. אוקיי, חבר'ה, אז ככה, כמו שכולם יודעים, זו מסיבת בת מצווה לבת הכי מצווה פה, אורי, שרשמית מקבלת מצוות. קיצור, כתבנו לך משהו קטן. רוני, לכי על זה. אורי שלנו. אתמול היית ילדה, עכשיו את בת מצווה, אבל בשבילנו את תמיד נסיכה. 3% שומן ו97 גברת. אוהבים אותך אורי? את חיה? בסרט. חרוז אחר לא היה לי. אין, אני בשוק, אין דברים כאלה. יאללה, הייתה לי הרגשה שאתם עושים משהו כזה. איפה נועה? איזה אחות את. יאללה, חס דברים. נועה, תני בראש. פשוט ואין לי מטרה בחיים שמתקדמים במהירות מהירה, ומסתבר שככה גם השפיות נמתחת אורך ציר ה-X ולעומק ציר ה-Y. אני